אסלאמו עליכום. שלום. דובאי, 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 ערב טוב, אראל סגל ושמעון ריקלין, מה קורה אצלכם, יקיריי? ערב טוב, בוא, אתה רוצה לראות מה קורה אצלנו, בוא תראה מה קורה כל שעה, עגולה, שים לב. וואה. וואה. זה אראל מביים פה, תוך כדי שהוא כותב תורים, אראל, תעלה את המוזיקה, תוריד טיפה את האורות, תשנה את הצבעים, תשמע... יש פה פשוט מלא צבעים, מלא רעשים, מלא גבעים. זה דובאי שאנחנו רואים ביום יום הראל, אבל נדמה שבסופו של דבר, מדי פעם מבצפצת דובאי הערבית, המוסלמית, התרבותית, משהו שיותר עתיק, או שאתה לא רואה את זה. אני רואה, אני רואה, אני גם כן, אני... יש בה רב קסם, יש בה משהו... יש בה משהו מצד אחד מערבי, אפילו פלסטיקי לפעמים, אבל מתחת יש משהו מסתורי, עמוק. זה המדבר, מפה הם באו, מפה, מכאן זה, זה, זה המקור הערבי, כאילו, האזור הזה. ואמר לנו היום ראש, ואמר לנו היום ראש הממשלה, בנאום שבאחרון שעוד מעט נראה, הוא אמר דבר מאוד מעניין. הוא אומר, מדינות ערב שנשלטו על ידי הקולוניאליזם הבריטי שהיה בקהיר, הם פיתחו סוג של אנטישמיות, אתה יודע, אירופאיות וכל זה. מחלקת המדינה. מחלקת המדינה. מחלקת המדינה ששלטה באזור הזה, היא מחלקת המדינה של אודו. זה לא עניין אותם יהודים, ערבים, עניין אותם מסחר. והלכו על מסחר, ובאמת אנחנו רואים, ראינו בארוחת ערב, ראינו פה משפחה מאומן, כן. היה מרגש, לא? מאוד, מאוד. כלומר, מה שהוא אמר לנו, ראש, ותכף נשמע ברעיון, יש הבדל ביחס שלהם בכלל גם לסכסוך. יותר אינסטרומנטלי, יותר... תשמע, זה אזור של מסחר, פה זה מפגש של יבשות, גם אפריקה, גם אסיה, הקצה, המעבר, המעבר לעולם החדש, לעולם הישן, בהחלט... אני נשמע כאילו כמו מומחי גיאופוליטי. לא, זה בסדר גמור, אנחנו מומחים הרי לכל דבר ולא יודעים שום דבר. אנחנו כן יודעים שיכול להיות שדובאי טיפה ניזרת, טיפה קצת... ראינו את התקרית שהייתה היום בבוקר, ראינו פתאום תשלום של ויזות. אראל, האם יכול להיות שדובאי בשוק מהרכבת האווירית שישראל הולכת להשית עליה? אני חוששני שהם לא מבינים את ההסתערות, ואני חושב ובאמת, ישראלים שמגיעים צריכים להבין את הרגישות, את הצורך כאילו להתייחס. יש פה כבוד. זה אחת המדינות הכי נקיות שראיתי. הכי נקיות. אין פה בדל סיגריה על ברחובות, ולא בשום מקום. ולא התייחסו פה בסלחנות להפרות חוק. בוא נאמר את זה, כבר, אם מישהו מתכנן פה יהיה נאפה, וכאלה, וכל הדברים האלה שאנחנו מכירים מיוון וכולי, זה ייגמר רע מאוד. צריך לבוא, ליהנות מהמקום, אבל להתייחס אליו ממש ממש בכבוד. אבל בכל אופן, בוא נדבר רגע על הבחירה שלהם. אם יש לנו שלושה סוגים, יש לנו את הפלסטינים, ערבי יהודה ושומרון ועזה, שקיבלו כסף יותר מתוכנית מרשל, גרמניה ויפן ביחד. ואם יש לנו את מצרים, שנענקת תחת העול של התפוצצות האוכלוסים והבעיות הכלכליות, וסוגרת למעשה בפועל את השערים שלה לתייר הישראלי, דובאי רוצה עסקים, רוצה כסף, ואתה יודע מה מדהים אותי, אראל? זה מפריע לאנשים אצלנו בישראל. הם משתגעים משלום שהוא עסקי. אני אגיד לך משהו, וזה ההיגיון, וככה בני אדם התקדמו לאורך ההיסטוריה. בסופו של דבר, אינטרסים משותפים גדולים יותר, אל תאהב אותי ואל תשנא אותי ואל תערבב פה אמוציות. אינטרסים פוגשים אינטרסים, יוצרים ידידות. אינטרסים מנוגדים יוצרים מאבקים ומלחמות. ואני חושב שבאמת זה גישה, שוב, כי זה גישה, זה מדינה ששוב, מיליון אזרחים ושמונה מיליון עובדים זרים. תתקן אותי אם אני תוארה, לדעתי עד רגע זה לא פגשנו אזרח מקורי אחד של האמירויות. אני למשל לא ראיתי. אתה ראית מישהו? אנחנו רואים, הם פחות מדברים, אבל אנחנו רואים. זה בהחלט, מה שבולט זה באמת כמות, בעצם הזרים. זה אחד המקומות הכי קוסמופוליטיים שיש כנראה במזרח התיכון, על כל המשמעות של זה. ושוב, אני חושב שבאמת, וזה הכוח של היכולת ליצור פה את הקשרים ולא להיבהל מאינטרסים. בסופו של דבר, מה זה פוליטיקה? זה, זה, זה בני אדם, וזה יחסים בין בני אדם, וזה, ואינטרסים של בני אדם. ואם אני מכיר את האינטרס שלך, ואתה מכיר את האינטרס שלי, ואפשר לשלב אותם, לפעמים זה יותר טוב מאשר כל העיונות שעפות באוויר ומחרבנות לנו על הראש. אבל אתה אומר פוליטיקה, סליחה על המילה כמובן, אתה אומר פוליטיקה, אראל, אבל יכול להיות שזה מעבר לכן נתניהו, לא נתניהו, יכול להיות שיש פה קבוצה במדינת ישראל,
שכשהיא רואה שעושים שלום אמיתי, שלום כלכלי, שלום שאתה יודע מה, מתחבקים גם, ושרים שירי שבת ואחד וכל זה, זה מפריע להם, ואני שואל אותך, ואתה ראית את זה? למה זה מפריע להם? איפה זה כואב להם שאני רואה היום אחד מהעיתונאים כותב, אל תשכחו שאתם נוסעים לדובאי, שיש שם ניצול של עבודה או מאגרי עבודה. כי ברשות הפלסטינית אין, ובסין לא, ותאילנד. כן. מה אוכל להם לעומק? קודם כל זה ביבי. קודם כל אנחנו רק ביבי, רק לא ביבי, ובוודאי ברגע שהוא אחראי לדבר כזה, אז אתה יודע, לא דיברו ככה על היחסים עם המוריות בתקופת רבי, נכון? דבר שני באמת זה שובר את המחשבות של התפיסה, של הקונספציה, של הפרדיגמה, שהסכסוך הישראלי-פלסטיני והחזרת שטחים זה הדבר המשמעותי ביותר, החשוב ביותר. ולכן, מה שקורה פה הוא באמת היסטורי, וצריך לשמור עליו. זה שלום בחיתוך תולב, וצריך לשמור עליו, ולא צריך גם להתחזר. כלומר, אני באמת באמת מציע... אני שומע, אני מכיר אותך, אראל. אתה אומר בזהירות, ואני שומע אותך, אתה אומר, אתה מזל בתולה קצת ביקורתי. מה אתה אומר? הישראלים צריכים קצת להירגע שהם פה אחרת? אני לא אגיד להירגע, אבל להתייחס בכבוד למקום ולחוקיו ולנורמות זה לא מקום שאתה יכול להשתקר פה ילדים בבתי זה לא יעבוד, זה ייגמר רע מאוד. צריך באמת להבין, זה מקום עם כבוד, תכבדו את האנשים, יכבדו אתכם בחזרה. זה אמיתי מה שאני אומר עכשיו, כי אני מרגיש את זה שזה יכול להידרבב באמת בקלות, כי זה לא כפריסין, זה לא קריטים, זה לא ריזורט תולד ילדים ולהשתקר. אגב, עוברים לי מרפן שכשאני צועק, אני מדבר בגול, זה הרבה יותר גבוה מכל הצעקות של הקול שלך. איזה אריה אתה? כי אני אריה שקט ובוטח בעצמו. ואני אריה לא בוטח. שכל המלון יצא עלינו, אתה צועק פה כאילו, מדובאי, מדובאי. אני מתלהב. תשמע, אתמול היינו בבורג' חליפה, נכון? אני אומר לך, אולי הבניין הכי יפה שראיתי בחיים שלי, תסלח לי שאני אומר לך, זה לא עם כל הכבוד ל-World World Center, בניין... אחד מפעילי עולם. יכול להיות, אחד מפעילי עולם, יכול להיות שבעוד 100 שנה, ידברו על בורג' אל חליפה, כעל אחד מפעילי עולם, יחד עם הטאג' מהל, יחד עם הגנים התלויים בבבל שלא ראינו, וכולי, הוא באמת בניין מופלא, יש פה ארכיטקטורה מטורפת, ואם נראה, אנחנו נראה, הבניינים, באמת יש פה דברים יפים. שוב, הרוב זה עבודה של ארכיטקטים לא מקומיים. לא. אבל זה רק מראה לך את הפוטנציאל שיש במקום הזה. אם נדע להתייחס אליו בכבוד ובשום שכל, אפשר יהיה להגיע כולם ירוויחו. אבל הנה הטוויסט, ואז אנחנו בודקים ומגלים שהרבה משרדים בבורג' חליפה הזה ריקים. גם בתל אביב. גם בתל אביב יש עשרות אלפי מטראז' מסחרי ריק. אני חושב שזה גם קשור לקורונה. תראה, אין ספק שגם הקורונה מייצרה, היא חלק מהסיבות שכנראה ייצרו גם כן את השלום הכלכלי הזה, שהוא מתחיל מכלכלה, זה בסדר גמור. שלום של אינטרסים. הכל בסדר, הכל על השולחן. אבל כמו שאמרתי, לפעמים עדיף, אתה יודע, כמו שאומרים, לפעמים ניסויי מוער וניסויי שידוך, מחזיקים הרבה יותר מעמד מניסויים רומנטיים של חצי שעה. היה לנו את הרומנטיקה הזאת עם הפלסטינים. זה נגמר באוטובוסים מתפוצצים. לא עם אוטובוסים מתפוצצים. אבל פה אני חוזר ואומר, אתה יודע, כי אני נשמע כמו תקליט שבור. לא תתייחסו בכבוד למקום, לא תתייחסו בכבוד לאנשים, לא תדעו, כבוד זה גם מכבד את עצמכם, כן? אתה מדבר על כבוד, אני רוצה לדבר איתך על אהבה. מה העניין הזה של הישראלים, בכל מדינה שאנחנו מחדשים איתם את הקשר? לא נדמה לי שכשברזיל מחדש את הקשר עם קולומביה, הם בודקים כמה אוהבים אותם וכמה לא. אולי בקטנה. הישראלים כל דבר רוצים לדעת, אוהבים אותנו? לא אוהבים אותנו. אוהבים... מאיפה זה? זה אתם? זה אתם חבר'ה מאירופה? שבגלל יחס של 2000 שנה של אפליות, אני הכל, אני... מה הקטע? אוהבים אותנו, לא אוהבים אותנו, וכמה אוהבים אותנו דובאי? אני חושב שהיחס ליהודים במשך 2000 שנה לא היה שונה מאוד בארצות המזרח מאשר באירופה. כלומר, היהודי... נדמה לי שבאירופה הוא קצת היה יותר חמור, הוא גם הגיע, נגמר בו. רגע, אבל יערה באולפן, תגיד לך, בפרוד היה 2000 שנות ציליביזציה. יערה תמיד מדברת איתה על הפרוד. 2000 שנות ציליביזציה יהודית בעיראק, בבבל, ונגמרו רע מאוד. מה שאני אומר, יהודים כנראה יש להם את העניין הזה, שהם, אתה יודע, מי שכל היום נותנים לו סתירות וסולחות, זה בסוף שיחבקו אותו. אבל אני לא, אני באמת,
אני לא במקום הזה של, אני חושב, אתה מכיר אותי, אני מקיאווליסט במובן הטוב של המילה. מקיאווליזם הביא לליברליזם, לפוליטיקה המודרנית, פוליטיקה של פשרות. ושל אינטרסים. בדיוק, של אנשים פוגשים אנשים ומגיעים לפשרות. לא של אידאות פיקס. אידאות פיקס אי אפשר לעשות לא שלום ולא פוליטיקה. לפני שנעבור לרעיון עם נתניהו, אני רוצה עוד משפט אחד. בניגוד למה שהרבה ישראלים חושבים, הסתובבנו קצת, אין פה כסף על הרחובות. אנשים פה לא פריירים. לא פריירים. לא פרייר, לא לטעות. אנחנו מדברים פה עם אומה של סוחרים, שהיו פה שיירות שהיו עוברות מהודו ועד לכאילו, ועוברות אחר כך במדבר ועוברות דרך אפריקה וכולי. לא מדובר בפריירים, מדובר באנשים שיודעים טוב מאוד מה יש להם ביד, גם השלום הזה מאוד מאוד מחושב, הם צריכים אותנו, אנחנו צריכים אותם, ולכן, וכך צריך להתייחס את זה. אבל אתה בתור ביתר ירושלים, יש פה פיל באמצע החדר, ואתה יודע שאני אוהב, אנחנו עיתונאי הפיל, ולא עיתונאי העז, עסקה מדהימה של ביתר ירושלים. איך מישהו כתב, מי שלא רצה שחקן ערבי בביתר ירושלים, קיבל את הבוס של ביתר ירושלים ערבי. אגב, מה דעתך על העסקה? אני לדעתי בכיף. אני שמח על כך, זה עוד הוכחה לכך שהציבור הלאומי בישראל, השמרני הימני הוא לא גזען, אני חושב שרוב אוהדי ביתר שמחים על זה, ומבינים את המשמעות. כל עוד המנורה על החזה, וכל עוד מדובר בקבוצה שקמה ב-36, וחלק מחבריה גורשו לאריתריה, ושיחקה שם תחת השם נור, ושיחקה גם תחת השם נורדיה, אי אפשר לקחת את המהות הביתרית. אנחנו קבוצה של ביתר ירושלים וכולי. נכון, נכון, ואין שום בעיה שיהיה לנו... אבל מה האינטרס של המשקיע הזה? אני חושב שהאינטרס שלו זה להתערות בתוך ישראל. זה סוג של התערות, זה סוג של הכנסת רגל, הוא בטח לא עושה את זה בגלל הרמה הגבוהה של הכדורגל של ביתר. אל תעליב לי את ביתר. אל תעליב לי את ביתר. את ביתר קצת יותר ממך. אבל אני תומך. אתה לא תומך בזה? אני תומך 100%. בוא נראה רעיון שקיימנו לפני שעה קלה עם ראש הממשלה בנימין נתניהו. בבקשה. שלום לך אדוני ראש הממשלה, כאן שלושת המוסקטרים מדובאי, ואנחנו רוצים לשאול אותך קודם כל, אחרי שנגיד לך מברוק על מה שעשית והבאת אותנו לדובאי ועשית לנו שלום, אתה יכול להסביר לנו מה קורה פה? איך פתאום מקבלים אותנו בכזאת אהבה ויש פה שלום, כזה שלום עם הערבים שהכל בכיף והכל נחמד והכל באהבה? איך אתה מסביר את זה לעומת מה שאנחנו מכירים ממצרים וירדן? קודם כל, כי רציתי להגיד כמה שרים בממשלה, באופוזיציה, עבדו קשה. סתם, בדיחה. אתם לא צוחקים אפילו. יש דילי. הם צוחקים. אוקיי. תראו, אני זיהיתי כבר לפני שנים רבות שיש פה פוטנציאל אחר, שהמשוואה האומללה הזאת שקפו עלינו, שהשלום בינינו למדינות ערב יהיה תלוי בהסכמה פלסטינית, שהרי הם לא מסכימים בכלל הקיום שלנו, ודורשים מאיתנו כל מיני תנאים שפירושם סוף מדינת ישראל. שאם נהיה תלויים בזה, לעולם לא נוכל להגיע לאותו פוטנציאל. מדוע זיהיתי את הפוטנציאל? א', בחלק זה של העולם הערבי, קמה תנועה גדולה מאוד של יזמות, של מסחר. זה מסורת שכבר באה בזמנו, כשהאזור הזה... נוהל על ידי משרד המושבות, או יותר נכון, האדמיניסטרציה הבריטית מהודו, ולא ממשרד המושבות בקהיר. משרד המושבות בקהיר טיפח לאומנות ערבית, והמשרד בהודו טיפח מסחר ויזמות חופשית. ועל כן, מלכתחילה, היו שינויים בגישות. יש גם שינויים בלאו הכי, בין האוכלוסיות. אבל אני זיהיתי את הפוטנציאל הזה. הפוטנציאל הזה הגיע לכלל מיצוי, עם עלייתה של איראן כסכנה שמסכנת את כולם. והנאום שלי בקונגרס שינה הרבה מוסכמות. אנשים הבינו שיש כאן נכונות אמיתית להתייצב, ישראלית, להתייצב בבמה עולמית אל מול איראן, ולנסות למנוע בכל דרך את ההתחמשות שלה בנשק גרעיני, דבר שהיה מסכן לא רק אותנו, אלא גם את המדינות הללו. ובכן, השילוב של... האינטרס הכלכלי והשינוי בגישה או ההתייצבות שלי וכתוצאה מזה גם של ישראל במערכה הכוללת נגד איראן הביא לכך שהמדינות האלה הפסיקו להסתכל על ישראל כעל אויבת, אם הסתכלו עליה בכלל כך, אבל הסתכלו עליה כבעלת ברית חיונית. ואת השינוי הזה אנחנו טיפחנו, אני טיפחתי בהרבה מאוד מגעים, כמובן מגעים חסויים
גם של המוסד וגם של שליחים שלי וגם שלי. והדבר הזה הגיע לכלל מיצוי בהסכמי אברהם, שהם באמת משנים את ההיסטוריה. איך מקבלים אתכם שם? בואו אני אשאל אתכם. מקבלים יפה מאוד, תחושה נעימה מאוד ללכת ברחוב, אדוני. ודיברת על הפוטנציאל, אדוני ראש הממשלה, יש עוד הסכמים בדרך? בוא נגיד ככה, אם אני אגיד לך שכן, אז זה לא רלוונטי עד שהם לא יגיעו. ואם אגיד לך שלא, אז אני אשקר. לא רוצה. אז ברשותך, אדוני ראש הממשלה, בוא נשנה נושא שיחה לעניין של החיסונים. התבשרנו על... היום, הצינו את דובאי? תן עוד משהו על דובאי. עוד משהו על דובאי? כן, עוד משהו. עוד דובאי? כן. האמת שמדהים, האמת ש... היו קשיים של התחלה. היו קשיים של התחלה. זה שאנחנו נמצאים פה, זה באמת גובל... זה חלום, זה חלום שמתגשם. שומעים עברית ברחובות. שומעים עברית ברחובות, מקבלים אותנו מאוד יפה, אבל בכל אופן תרשו לי שאלה לחיסונים. אני רוצה לשאול את ראש הממשלה, עד כמה החיסונים, החתימות עם החברות השונות, הם בשורה אמיתית למיגור או שינוי יסודי בעניין הקורונה, לפחות במדינת ישראל? לא רק במדינת ישראל, בעולם. הרי לפני 5-6 חודשים, אפילו 3 חודשים, לא יכולנו להגיד בוודאות שיהיה חיסון, ולכן המחלה הזאת יכולה הייתה להמשיך להתפשט ולהקות בנו ללא רחם וללא הפסק. זה יכולה להיות מגפה עולמית תמידית. מן הרגע שהושג החיסון, והיום אנחנו יכולים כמעט להגיד, אני מקווה שלא יהיו הפתעות, אבל עם האישור של הרשויות בבריטניה ועוד מעט בארצות הברית, זה פותח לנו את הדלת לקבל חיסונים, הרבה מאוד חיסונים, מיליוני חיסונים למדינת ישראל, וכמובן זה האור בקצה המגפה. אבל אתה יודע, זה כמו תאריך תפוגה של המלחמה. אתה יודע שהמלחמה תסתיים בעוד כמה חודשים, אבל בזמן הזה אסור לנו לעשות שגויות, אסור לנו לעשות שטויות, לא שגיאות ולא שטויות, שיגבו מחיר של חיים רבים וגם של חולים קשים. ולכן נצטרך לשמור על משמעת הדוקה. ועוד מעט אני הולך מכאן בעצם לישיבת קבינט הקורונה, בתקווה שאני אוכל להעביר את ההחלטות האלה, שהן לא פופוליסטיות, אבל הן מתחייבות. כי אם נשמור על הבריאות, אז גם נשמור על הכלכלה, נגיע לקצה, נגיע לחיסונים, ובעזרת השם אנחנו יוצאים מזה, ואנחנו יוצאים מזה. אדוני ראש הממשלה, האם אנחנו לקראת סגר נוסף עד קבלת החיסונים? האם צפוי, שמעתי נכון, סקר בקרוב? כל דקה. הם עושים סקרים מכאן עד הודעה חדשה. אני עושה את מה שצריך לעשות כדי למנוע, לא סקר, אלא למנוע סגר. אנחנו עושים מאמץ למנוע, זה אומר לעשות הגבלות אחרות, ואם נצליח, אז לא נצטרך, ואם לא נצליח, אז כן נצטרך. דבר אחד לא נעשה, לא ניתן לתחלואה לעלות ל-9,000, כמו שהיה בפעם הקודמת. אנחנו עושים את כל המאמץ, גם לשמור על חיים פחות או יותר נורמליים, אבל גם למנוע את התחלואה, ולשם כך אני חייב ללכת לקבינט הקורונה. אז אני נפרד מכם, אני רוצה שתמסרו לכל הישראלים ששם, תמסרו להם דרישת שלום. כולם, כן, ימין, שמאל, אתם יכולים לשאול אותם, אבל הם מרוצים מהשלום שהבאנו. שלום תמורת שלום, שלום מתוך עוצמה, שלום אמיתי. אתם יודעים כמה הוא אמיתי. תודה לכם, להתראות, תבלו טוב. תודה רבה, תודה רבה אדוני ראש הממשלה. תודה. להתראות. תודה לראש הממשלה, תודה גם לכם, ינון, שמעון, אראל שם בדובאי. הלל, קודם כל רעיון מאוד מעניין, תמיד ראש הממשלה נינוח ויער הזרת שמצטרף אלינו. שלום, שלום. אהלן, שוב. הלל, רק במשפט אחד, סגר לילי החל מרביעי, כן. זה הכיוון, קניונים פתוחים כנראה. זה הכיוון שמסתמן כרגע בצורה חד משמעית בתוך קבינט הקורונה. עדיין לא יצא הודעה רשמית, לפי מה שאנחנו ככה מנסים לברר באמת ברגעים הללו, מדובר על סגר ולא על עוצר, והשעה, באיזה שעה בעצם יתחיל אותו סגר, זה ממש כרגע נידון בתוך קבינט הקורונה, מיד שאנחנו... כן, וצריך לומר אם קניונים כנראה פתוחים, ואם זה קניונים פתוחים, זה סגר כזה שיצטרכו לאכוף אותו בדיוק בצורה טובה, כי אחרת אנחנו נחזור לסיבוב הזה, נדבר על זה עוד בהמשך. במילה אחת על הרעיון של ראש הממשלה? תשמע, קודם כל שני רעיונות ביום, בערוץ 20,
כל הכבוד לראש הממשלה, הוא מתראיין, אומרים שהוא לא מתראיין. הנה הוא מתראיין, עונה על כל השאלות, ותשמע, הוא מדגיש פה את העניין של השלום תמורת שלום. מסתובבים שם החבר'ה שלנו מערוץ 20, המשלחת שלנו הבאמת מכובדת, ורואים את זה בעיניים. שומעים עברית ברחוב. לא להאמין, זה לא נתפס עוד. אני רואה את הסרטונים ברשות החברתיות, חרדים. חתונות. חתונות, החברה הערבית. אתה יודע, זה באמת חלום שמתגשם, והנה הצוות שלנו ב-20, חש את זה שם, ועוד יעדכן אותנו בדברים, וזה באמת מדהים, ו... אין, הישג חסר תקדים. הישג חסר תקדים, וערוץ 20, ב-2020 למניינם נמצא שם. אנחנו נמשיך עוד מעט עם זה, הפסקה קלה, אנחנו מיד מיד חוזרים. אסלאמו עליכום. חוזרים אליכם לדובאי, ריקלין. אלן, תודה בועז ויערה, לא ידעתי שיערה גם נמצאת באולפן. אני רוצה להגיד משהו לפני שאני אמשיך פה בשידור. אנחנו נספר סיפורים ונספר על מיליארד שקל אולי של עסקים בין ישראל לדובאי, ועל תיירות ועל מדינה שלפעמים יותר נוקשה ולפעמים יפה ומפותחת ולא מפותחת, אבל דבר אחד צריך לזכור, מה שקורה פה זה לא פחות מנס. זה שאני נמצא פה, אנחנו, צוות ערוץ 20, נמצא פה מלב דובאי, משדר למדינת ישראל, זה אומר שהמצור ההיסטורי על מדינת ישראל, שהיה במשך כל כך הרבה עשרות שנים, המצור הזה נפרץ, ובעניין הזה אין ספק שצריך להגיד תודה רבה, ותודה גדולה לבנימין נתניהו, וכל החמיצות מסביב בעיניי היא מיותרת, ונמצאת על גבול כפיית הטובה. עכשיו אני רוצה לספר לכם סיפור. הגענו בערב לאכול, ופתאום אנחנו רואים מישהו מגיש סטייקים, וסטייקים כשרים. למישהו הזה קוראים, בוא, שי כהן, ערב טוב. ערב מצוין, מה נשמע? בסדר, מי אתה בעצם, שי כהן? אני הבעלים של חברת אסי גלובל טור, שאנחנו חברה שלוקחת בתי מלון והופכים אותם לבתי מלון כשרים. על מנת, זה גם סוג כזה של שליחות לכל הציבור הדתי שאוכל כשר, וגם הלא דתי שאוכל כשר, שיגיעו לפה לדובאי ויהיה להם פה אוכל כשר וברמה הכי גבוהה שיש. אתה היית בין הראשונים, אני מבין, שהגיע לדובאי. למה בעצם? מה כל כך משך אותך במקום הזה? קודם כל, דובאי זה היה חלום. למה חלום? תשמע, אתה, כמו כולם, כמו כל הישראלים שמגיעים לפה, שומעים דובאי, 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 המדינה הכי מתפתחת, הכי יפה, הכי מדהימה. יש בזה הרבה מן ה... אתם הייתם פה, אתם ראיתם איך דובאי נראית. ועד שכח שלנו פה גם 8-9 חודשים שלא הייתה עבודה, כי מן הסתם, אתה יודע, הקורונה פגעה בענף התיירות בצורה הכי קשה שיש. וברגע שנפתח החלון הזדמנות הזו, החלון הזדמנויות נפתח בשביל שעם ישראל יגיע לפה לדובאי, אז בהזדמנות הראשונה שהייתה לי עליתי על מטוס והגעתי פה לדובאי, והמטרה באמת הייתה להפוך בית מלון לקשר פה בדובאי. ואיך קיבלו אותך? וואו, בפעם הראשונה שנחתנו פה זה היה פשוט מדהים. העם האמירתי כל כך שמח מהשלום הזה, והוא כל כך רואה בשיתוף פעולה בינינו דבר שהוא לא פחות ממדהים. אני יכול להגיד לך שאני נכנסתי פה לבתי מלון, קיבלו אותנו פה בצורה מדהימה, ושאנחנו מדברים איתם פה שהרב אליהו רוטנברג, שהוא נותן לי את הכשרות לבתי מלון, שהוא מדבר איתם על נושא של כשרות, הם פתוחים להקשיב, הם רוצים להבין מה זה. הם מכירים, להם יש חלל. להם יש חלל, נכון. ועדיין הם שואלים מה זה בשר, מה זה חלב, למה צריך להפריד, למה הדג הזה מותר ולמה הדג הזה אסור. ואתה רואה את הפתיחות שלהם בכל הנושא הזה, וזה דבר מדהים. אתה בעצם רוצה לשלב אוכל, כי חשוב שנוסעים לטייל שיהיה אוכל כשר, חייב להגיד, הסטייקים נראו אש מעולה. אתה רוצה לשלב בין אוכל כשר לבין אטרקציות בדובאי. מעניין אותי לשאול, אחרי שעברנו את האוכל וזה טוב, מה אתה מציע? מה אפשר לעשות פה בעצם? תארים שרוצים לבוא, על מה אתה ממליץ? אוקיי, אז בואו נשאר לכם פסטיבל. כל האזור הזה זה פסטיבל סיטי. יש כמה אזורים מרכזיים בדובאי, וזה בעצם ככה לעשות סדר בדברים, בכל האנשים שיוצאים לדובאי. בדובאי יש כמה אזורים מרכזיים. יש את הבורג' חליפה, יש את הפלאם, יש את האזור הזה, פסטיבל סיטי. והמטרה בעצם זה שבן אדם מגיע לפה מעבר לאוכל הקשר, שזה, אתה יודע, אני רוצה לעצור פה רגע ולשבור פה איזשהו מיתוס שנכתב על דובאי לפני שהישראלים הגיעו לפה. תשאל כל אחד לפני שהישראלים הגיעו לפה, יגידו לך, דובאי, יש בה אוכל קשר בכל מקום. ושאני הגעתי פה בפעם הראשונה ואני אוכל קשר, אמרתי, וואלה, לא צריך לסחוב, לא תאונות, לא קרקרים, לא כל הדברים האלו, כי יש פה אוכל קשר.
ופתאום אתה מגלה שאין פה לא אוכל כשר ואין פה שום דבר שקרוב לכשר, למעט איזושהי מסעדה ועוד איזשהו קייטרינג שגם פה ושם מוציא את האוכל הכשר, וזה בעצם נותן את הדרייב כן לבוא ולעשות את האוכל הכשר. וכמו שראיתם היום עשינו ככה קצת סיור, ראיתם כמה זה קשה לוגיסטית להרים פה מטבח כשר. כן, בוא נמשיך עכשיו לאטרקציות, בסדר? דיברנו על האוכל, אני רוצה להבין איזה אטרקציות אתה ממליץ ומציע לאנשים שמגיעים לדובאי. אוקיי, אז קודם כל יש את הבורג' חליפה, שזה מי שמגיע לפה חייב לעלות על הבניין המדהים הזה. יש פה את הספארי במדבר, שזה חוויה אותנטית, לנסוע בג'יפים, בדיונות, לסיים את זה באיזשהו אירוח מדברי מאוד מאוד מרשים ויפה. יש פה גם את האמירויות האחרות, שכרגע אבו דאבי סגורה בגלל הקורונה, אבל יש את סארג'ה ויש פה עוד אמירויות אחרות שהן מאוד מאוד יפות, מאוד מאוד יפה לטייל בהן. כמובן, שייט, יש פה שייט מאוד... צריך להגיד, דובאי מחורצת בסטיילה הגדולה שנקראת דקרי, הקריק. נכון. דובאי, אכן, בואו רק נבין פה מה זה דובאי. דובאי לפני 50 שנה, כל מה שאתם רואים פה, הבתי מלון, הבניינים, הכל, זה היה מדבר. והם הפכו את זה, והם פתחו פה תעלות, והם עשו פה דברים, ואיים מלאכותיים, שזה דבר שמאוד יפה לטייל בו. בדובאי יש הכל. אוקיי, בדובאי אפשר למצוא פה הכל מכל כל, מי לעשות פה איזשהו חגיגת שופינג, ועד טיול בטבע, והכל. זה דובאי. לכן אתה רואה גם כן את כל הנהירה של הישראלים לפה, לדובאי, כדי לראות את הפלא המדהים הזה. אני מאמין שבהמשך, בעזרת השם, גם אבו דאבי תיפתח, ואז בכלל זה יהיה עוד איזושהי אטרקציה לישראלים שמגיעים לפה. תראה, בתי המלון פה, אתם רואים את הבתי המלון, זה פשוט... מטורפים הבתי מלון פה. הרמה פה היא רמה מאוד... מי שרוצה ליצור אותך קשר לסיום, איך יוצר איתך קשר? אסי גלובל טורס בגוגל, והוא מגיע אלינו. אסי גלובל טורס, שי כהן, תודה רבה לך. בועז ויערה, אני מזכיר את השידור לאולפן, בינתיים. תודה, תודה רבה שמעון ריקלין שם בדובאי, יחד עם אראל סגל, ינון מגל. אנחנו רואים את כל מה שקורה שם, באמת, אתה יודעת... יש כאלה ממיתים כאן, במיוחד חמוצי השמאל, אבל בוא נעשה את הדברים על השולחן. כן. זה הרבה מעבר לחלום, זה משהו בלתי נתפס. קודם כל אמירה, ראש הממשלה נתן פה אמירה מעניינת בראיון, הוא אמר, אם אני אגיד שאין עוד דברים שנרקמים, אני משקר. אני משקר. זה דברים מעניינים שהוא אומר, וכמובן... מדינות נוספות בדרך. תראה, גם כל... אתה מדבר על החמיצות, תראה מה קורה סביב החיסונים. הם מדברים על כך שהחיסונים לא מגיעים. תוך ימים. פתאום מתברר שביום חמישי הקרוב כבר חיסונים כאן. כלומר, כל המהלכים נרקמים, היום... והכל קשור בהכל. כן, היום אצלי ברעיון ראש הממשלה נשאל לגבי הלוס של החיסונים ולמה דברים לא נחשפים. הוא אמר, יש מסע ומתן עם החברות, אנחנו לא יכולים לפרסם כל דבר, ואתה יודע, ויש היגיון בדברים. לפעמים אתה מרגיש שכאילו בתוך הקואליציה ומי הפוזיציה והתקשורת מנסים לפגוע במדינת ישראל ומה שמתנהל במדינת ישראל, וזה אז היה. עכשיו תשמע, חמי פרס מתראיין היום, באחד מתחנות הרדיו. הוא כבר בדובאי, הוא נהנה במשלחת מדובאי, עסקים וכו'. לא מפסיק לדבר על החזון של אבא שלו. סליחה, שלום תמורת שלום לא היה חזון של אבא שלו. בחיים הוא לא היה מגיע לדובאי עם החזון הזה. הם ניסו לתת שלום, לשקר לנו עם שלום וקורבנות שלום, והביאו לכאן פיגועים ונתנו נשק לאויב שלנו. אז שלא ידבר על החזון של אבא שלו, אבל מילה אחת על ראש הממשלה לא נאמרה ברעיון הזה. וזה לא רק חמי פרס, זה עוד רבים. אנשי השמאל, ונתניהו אמר, גם לימין וגם לשמאל, כולם צריכים להגיע לדובאי, זה השלום של כל מדינת ישראל. אבל אתה רואה בתקשורת מה קורה. אין מילה מפרגנת, עוד לא שכחנו את הספין של ה-F-35, הספין הגדול שהגיע מכיוון ידיעות אחרונות ופרח בתקשורת הישראלית. אין מילה תודה והוקרה תודה לראש הממשלה. למה? כי הוא מהימין, כי קוראים לו בנימין נתניהו. זה מה שאנחנו רואים, שאנחנו רואים שם את ריקלין ואת הראל וינון. זה אנחנו מרגישים ככה על עצמנו את פירות השלום, וכמובן הצופים שלנו. וזה כן, וזה נס גלוי, וצריך להגיד תודה, תודה, ועוד פעם תודה. ודיברנו על זה קודם, עברית ברחובות, והחרדים שמצאו מקום לעשות חתונות. תשמעי, בתוך דובאי, בתוך המדינה המוסלמית הזאת, חרדים עושים חתונות עם שירים וריקודים, שירים חסידיים צריך לומר, זה עוד הרבה מעבר לקידוש השם. כן. ממש משהו בלתי נתפס. כן. עוד לא הגענו לבחרן, אנחנו מדברים עוד על דובאי ועל האזור. רק התחלנו, מה שנקרא. רק התחלנו. עוד ישראל תפרוץ בכל העולם, וזה כבוד גדול אגב.
כולי ציפייה שאנחנו עושים יחסי ציבור טובים, אני יודעת שיש המון אנשי עסקים היום בדובאי וככה, ואני מקווה שהדברים האלה באמת ילכו ויפרחו, אבל חשוב להסתכל גם באמת על כל מה ש, אתה יודע, כל מה שנוצר פה בשנה האחרונה, בחצי שנה האחרונה, מזרח תיכון חדש, זה באמת מזרח תיכון חדש. כלומר, פרצנו את הגבולות, גם הפיזיים, אבל גם הגבולות התודעתיים שלנו, של העם היהודי. פתאום רוצים להיות איתנו. עכשיו, תראה, כל הזמן מדברים איתנו על הגזענות, על זה שהימין שונא ערבים באופן מכליל. ככה אומרים לנו, לא קיים הדבר הזה. כל אדם ערבי וכל אומה ערבית שרוצה שלום, אנחנו איתם. כל מי שמכיר במדינה היהודית, אנחנו איתם ב-100%. אנחנו רוצים את זה, אנחנו מתפללים לשלום. אבל לא בתמורה לזה שתושמד המדינה היהודית, שלא יכירו בנו, שירצו להשמיד את העם היהודי, אין מצב. לא יהיה, לא יקום ולא יהיה. לא בתמורה של מה שהסכימו בשמאל, ודברים שלא יצאו לפועל אף פעם. ותראה איך תוקפים את מנסור. עם מסע ומתן של הכרה קודם. תראה איך תוקפים חבר כנסת ערבי מנסור אבס, שרוצה לקדם את העניינים של החברה הערבית, מבלי להתייחס לפוליטיקה של גנץ ונתניהו לפיד. שהוא מבין שהכל זה כסף. מבין שהכל זה כסף. אנחנו נדבר גם בעניינים האלה. הפסקה קלה, מיד אנחנו חוזרים חברים, מיד. אסלאמו עליכום. שלום. טוב, כל מי שאנחנו מדברים איתו יערה בדובאי, ומי שכבר מסתובב שם, מדבר על משהו שבלתי נתפס, באמת ברמות הכי גדולות, גם ברמה של העסקים וברמה של החברויות, ברמה של ההתייחסות, זה לא מדברים על מדינות שפתאום עשו שלום, וזה נראה כאילו זה כבר 200 שנה ככה. וזה בטח לא השלום המזויף שמכרו לנו כל השנים. איך נראה שלום? בשביל נשאר מזויף, שלום, צריך לומר. הוא מזויף. כן. שלום זה לא אני יכול להסתובב במצרים. מלווה. שלום זה לא משהו שמלווה בטרור. אפרופו מצרים, הנה מדינה למשל שהפסידה. תראה איך האמירויות יודעים לנצל את זה. תשמע, אבל איך, מה אתה אומר על הרכישה של ביתר, אפרופו? תשמעי, אני אסתכל, את יודעת מה, אני אצג את שני הצדדים של האוהדים. כן. אני קודם כל בעד מהבחינה הזאת, כי גם אם אף אחד לא שואל אותי, וזה, יש בעלים לקבוצה, והוא קובע איך הקבוצה שלו תראה. תראי, אם לוקחים את ביתר ירושלים, כמו שהאוהדים שלה לוקחים, כקבוצה של המדינה, כך הם רואים את זה, שמייצגת את הסמל ואת העיר ירושלים, ואתה מכניס לשם, זה ניקח את זה לפוליטיקה, זה חצי הכרה בירושלים, לתת אותה לרשות, כך רואים את זה. מהבחינה הספורטיבית, אני עכשיו לוקח את זה רק לבחינה הספורטיבית, אני חושב שזה הסכם שיכול להביא לביתר ירושלים לא מעט תארים, וזה משהו שהאוהדים מתפללים אליו, ואני מזכיר לך שגם היו נגד שחקנים מוסלמים, וזה בסוף היו שחקנים. כן. וקיבלו את זה. עכשיו, אם ביתר היא הקבוצה של המדינה, כפי שאתה מכנה או שהם מכנים, אני מדבר על כמה אוהדים. אז שלום מדינת ישראל, הם אמורים להיות בעד. הרי מדינת ישראל הביאה את השלום. והם היו בעד. והם היו בעד. בוא נכן, אנחנו צריכים לא לומר את האמת. ואוהדי ביתר ירושלים ברובם זה אוהדי ליכוד, ואוהדי נתניהו. והם רואים בשלום הזה חלק מה... ויש, אנחנו יודעים שיש אוהדים בתוך ביתר, שמאוד בעד הרכישה הזו, והם אומרים את זה גם. זאת אומרת, אי אפשר לצייר את זה ככולם מתנגדים, יש ויש. טוב, מה יהיה מעניין עוד בעניין הזה? מבורך. עוד יהיו התפתחויות. טוב, אנחנו חוזרים לדובאי, אליך, שמעון ריקלין. תגיד להם שיכנסו אלינו, שמעון והראל, אהלן. תודה רבה שחזרתם אלינו, אני לא יכול להפסיק... הלאה, אני לא יכול להפסיק להקשיב לפרשנות המדהימה של יערה ושלך. ארל סגל, ערב טוב. בא לך להוריד את המסכה? למה אתה צועק? לא יודע, אני כנראה, יש לי בעיה. לא יודע אם אתה יודע שהייתי במלחמה שלא הייתה, אז ירדה לי השמיעה. הראשונה או השנייה או השלישית. תשמע, היינו היום בתערוכת ג'ייטקס, נכון? תערוכה טכנולוגית. בוא תספר לי את הרשמים שלך, אתה לבוש לפחות מינימום כמו מדען טילים. לא, כמו משקיע בחיץ. תשמע, היו שם עשרות, אם לא מאות, חברות ישראליות, יחד עם מרכז הייצוא להשקעות וגם בנק הפועלים. והם הציגו את מרכולתם בכנס גדול בינלאומי. היה מרשים ביותר, עוד מעט נראה בכתבה, כלומר, את המפגע, זה רק מראה את הרצון של החברות באמירויות לקנות ולצרוך ולעשות עסקים. צריך להגיד שבשנה הבאה צפוי מסחר של מיליארד שקל כבר על ההתחלה בין ישראל לאמירויות. בעזרת השם.
בעזרת השם. בעזרת השם ובעזרת הקורונה שתעלם, אבל שוב, זה בדיוק הדבר, אנחנו לא יכולים, לא, אני מאמין שגם חקלאות ינקרו פה ויעשו פה ואולי גם מיזמים וכולי, אבל בגדול מה שמעניין את האמירתים זה טכנולוגיה, ויש חברות ישראליות שהגיעו לכאן והן מאוד מאוד סוסות ורצות. הראל, מי בסוף יעבוד על מי? מי שיכול לעבוד על יהודים. הבנתי. עוד דבר הולך להיגמר כנראה בבחירה, לפחות מבחינה עסקית. תזכרו, אני מציע לממשלת ישראל לאסור על ילדים מתחת גיל 18 להגיע לכאן בלי ההורים שלהם. אני מסכים זה. לא יהיה פה, יהיה נפה, אני מתחנן, אני מזהיר את ההזרה הזאת. האמת, ההערה הכי שובה. לא נערים מתחת לגיל 18 פה, זה עלול להיגמר רע מאוד, אבל בואו נעבור בבקשה לכתבה שיורם כהן המצוין הכין בתערוכה הטכנולוגית של ג'י-טקט. סע, בבקשה, שלכם. סע. ورصف بتحيرا وشرار اريد تيجي هك البنت شيري ميمون ركشا امشت الاسرائيليين شباو ليشتتف بتاروخات التكنولوجيا جايتكس بدبي روشا ممشلا بنيامين نتنياهو شيجر برخه للمشتتفين To all the business people meeting today in Dubai, what a glorious day, a glorious day for peace and prosperity. Since the signing of the historic peace treaty between us, Israel-UAE relations have been moving ahead rapidly, and your conference is one of those rapid steps that are moving peace forward with breakneck speed. May our new partnership be an example to all nations of the Middle East. Together we're building a better future for our two countries, for the region, and for the world. מכון הייצוא הישראלי ובנק הפועלים שיתפו פעולה והביאו לדובאי יותר מ-200 אנשי עסקים שבאו לעשות שלום כלכלי עם דובאי. זו הזדמנות לתעשייה הישראלית להיפתח לשוק חדש, כי אם אנחנו ניקח חוגה ונצייר את הרדיוס מסביב למדינה הזו, יש פה כ-3 מיליארד תושבים שזה שוק פוטנציאלי, שוק שלא הכרנו. הוועידה הזאת היא אבן דרך מאוד חשובה לכל ההתפתחות של התעשייה הישראלית באזור הזה של המזרח התיכון, מכיוון שפעם ראשונה שאנחנו יוצאים מעל פני השטח ויכולים באמת להראות את הפוטנציאל של החברות הישראליות. לדעתי הפוטנציאל הוא הרבה יותר גדול גם בעקבות משבר הקורונה, מכיוון שהם הבינו שבהרבה תחומים הם חייבים שתהיה להם כאן את התעשייה ולא ימשיכו ברחבי העולם. אז מה שהם עושים, הם פונים לעסקים ברחבי העולם, והפוטנציאל העסקי שיש פה הוא להערכתי לפחות בשנים הראשונות הוא סביב ה 500-600 מיליון שקל או דולר, זה לא משנה, תלוי באיזה שלב אתה תופס את זה, ועם פוטנציאל להגיע לכמה מיליארדים של דולרים. אני חושב שגם בעסקים, כמו תרבות עסקית בכל דבר, צריך קודם כל לבנות את האמון, להתארח, להכיר מקרוב את חיי הקהילה כאן, להכיר את הקהילה העסקית ואת התרבות העסקית פה, ואחרי זה גם על הבסיס האישי. אחרי שנכיר את כל זה, אני מאמין שהצעדים יהיו קצת יותר מרים, אבל בהתחלה יש תמיד את הבניית הפלטפורמה הראשונה, שזה לוקח קצת יותר זמן. כישראלים אנחנו קצת סינים, אבל האירוע אתמול היה מאוד מאוד מרגש, ונראה שאנחנו שמים את התשתית הראשונה, או בעצם פורסים את השטיח לייצר איזשהו תשתית לעסקים. בעצם החברות שלנו, חברות הטכנולוגיה, השוק המרכזי שלהם הוא ארצות הברית. ובעצם יש פה איזושהי סיטואציה שהיא בערך אחת לעשור או אחת למאה שקורית, שאנחנו יכולים לפתוח שוק חדש, שוק ובטח לעולם הערבי. איך אנשי העסקים האמירתיים שאתם נפגשים איתם? הם לא פריירים. רחוק מזה, יש את המאפיינים הישראלים, אבל אני אגיד ברצינות שהחבר'ה הם חבר'ה צעירים, כולם בוגרי אוניברסיטאות ברמה גבוהה, Ivy League או פוסט 9-11 בבתי ספר יוקרתיים באנגליה, מדברים אנגלית רעותה, עושים עסקים כמו שצריך, מנומסים, נעימי הליכות, המון דברים שאנחנו ככה כישראלים צריכים לשים לב אליהם ולהיות עדינים בתגובה אליהם. תערוכת ג'ייטקס בדובאי נערכת כאן במתכונת שונה. מגבלות הקורונה מכתיבות את ההתנהלות ואת סדר היום. האמירתים מקפידים מאוד על ההנחיות. בתערוכה משתתפות חברות מכל העולם ואפילו מאיראן. את הישראלים הרחיקו מן הסתם מהאיראנים. התקשורת הערבית מגלה עניין רב באירוע הנוצץ. שפע של טכנולוגיה מתקדמת מצאנו כאן. הרובוטיקה מייצרת עניין רב לכולם. What do you know about Israel? Salam, shalom. Hello.
כולם מזהים כאן פוטנציאל עסקי גדול, לאמירתים יש הרבה מאוד כסף, אבל הם זהירים, יש להם את הקצב שלהם. אנחנו מדברים על יצירת מיזמים משותפים מול מרחבים שלישיים. צריך לזכור שאיכות האמירויות היא גשר לאזור כולו, גשר לעולם הערבי, גשר למדינות שאין לנו איתם יחסים דיפלומטיים ונוכל לעשות שותפויות עסקיות ולפרוץ לשווקים שקודם לא הייתה לנו גישה אליהם. אבל אנחנו מדברים גם על שיתופי פעולה במקומות כמו אפריקה למשל. כשיש עניין של קרנות מייחוד האמירויות להשקיע בפרויקטים באפריקה ולחבר את זה לידע הישראלי ולטכנולוגיה הישראלית. אז מה שחשוב לזכור שאנחנו פה בהתחלה של דרך חדשה, צריך לבנות אותה, צריך לבוא בצניעות, ללמוד, לבנות שותפויות, ללמוד איפה אפשר לייצר ערך. ובעצם, אם דיברנו על השכבה של החזון וההסכמים והחיבורים בין ממשלות, כאן אנחנו בונים את זה מלמטה למעלה. את החיבור בין האנשים, את ההיכרויות, את הקשרים העסקיים, וזה בעצם מייצר את שכבת העומק של בניית יחסים עם מדינות. זה בעצם התרגום של חזון השלום למעשים. אם הם החליטו לעשות איתנו שלום, א', זה לא בא מה שנקרא בהסך הדעת, אלא מתוך אינטרס ושיקול דעת, הם יעשו את זה באופן הטוב ביותר, והם יהיו ה-role model, ממש המודל לשאר העמים, איך לעשות שלום בכל הרבדים, בכל המובנים, ואני מדגישה בקצב שלהם. כלומר, לא מהר, לא ישר ביזנס, כמו שאחד הבכירים פה, האמירתים, אמר, קודם כל תכירו את אמא שלי. קודם כל תבואו אליי הביתה, תשאלו איך הילדים, תנו לזה זמן, שאנחנו לא מצטיינים בזה כישראלים, צ'יק צ'ק, הכל מהר מהר, אבל תשקיעו בקשר. יש הרבה שיורדים על השלום הזה, שמזלזלים בשלום הזה כשלום כלכלי. לא, זה שלום אסטרטגית. עד עכשיו ההתרשמות שלי היא מאוד מאוד חיובית, הם מאוד כנים, הם מאוד ישירים, הם מאוד ידידותיים. אני חושב שזה ייקח זמן, הם זהירים, הם לא ממהרים לקפוץ למים, אבל זה מרתון, זה יחסים לטווח ארוך. פגשנו כאן נציג מחברת קרמר טכנולוגיות, חברה ירושלמית, שהצליחה לרקום באופן מפתיע קשרים עם חברה מהאמירויות. פרויקט כזה שאני הייתי עובד במצב רגיל לארבעה חודשים, עשינו את הכל בשלושה שבועות. אני עם האיש השיווק המקומי, שאנחנו כבר חברים טובים, והקמנו פה גאווה ישראלית, ירושלמית, בזמן לא זמן. ממש חלום, לא? ממש חלום. הם דאגו לנו לדברים שלא היית חושב עליהם. הם דאגו לנו לחדר לתפילת מנחה. בדקו שהחדר פנוי, שאף אחד לא יפריע לנו. יש פה אוכל כשר. אני הייתי בהרבה תערוכות במקומות שונים בעולם. בשום מקום אף אחד לא התעניין בדברים כאלה. הם פה ביררו ודאגו לכל הצרכים של יהודים דתיים. פשוט זה שלום במזרח התיכון חדש. It's been a great honor to have them on board. And the entire UAE, or rather say the entire AV industry, was waiting for Kramer to be here, and we are super happy to have Kramer on board. It's good to do business with Israelis. Certainly. I mean, you know, obviously we never really had an opportunity to interact, but now with the beautiful ties between both the countries, things have got easier, and I think it's an amazing opportunity to have Kramer in Dubai. אמצעי ביטחון קפדניים מאוד ננקטים כאן, במיוחד כאשר האיום האיראני לפגוע בישראלים, בנקמה על חיסולו של פחרי זדה, ראש מערך הגרעין האיראני. אני חייבת לומר בתחושה האישית שלי כישראלית, כיהודייה, ובמסגרת משלחות עם נוכחות, לא מחביאים את הנוכחות שלנו פה, אני מרגישה מאוד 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 בטוחה. זה ממש עניין של פגיעה בכבוד האמירתי במידה וחלילה משהו יקרה פה. כלומר, אם האיראנים יעזו לנקוט בצד נגד ישראלי פה, זה קזוס בלי, זו עילה ממש מלחמה. אני מתכוון גם לא רק בעניין של הביטחון של הישראלים שמטיילים פה, אלא על שיתוף הפעולה האסטרטגי. הרי איראן מאיימת על איחוד האמירויות וגם על סעודיה. אחת הסיבות המרכזיות והחזקות ביותר בראייתי, למרות שיהיו כאלה שיזלזלו ויגידו שזה ה-F-35, או הסכם כלכלי, לא, זה איראן. השילוב הזה של ממש הנכונות האסטרטגית לשים את האויב שלך במקום שאם אתה משתף פעולה נגדו אתה במקום יותר בטוח, גם ביטחונית, גם כלכלית וגם אנושית מבחינת העתיד,
זה משהו שעמד לנגד עיניהם ב-100% פה. ישראל היא פרטנר ביטחוני גם. חד משמעית, חד משמעית, ללא עוררין. למרות הרצון של אויבינו לחבל בשלום של ישראל והאמירויות, לפחות כאן בתערוכת ג'ייטקס, נראה שהשלום נרקם כאן, הוא חזק ויציב, ובהחלט יש לו אופק, ועתיד מבטיח לשתי המדינות. אפשר לרקוד, לרקוד עם המוזיקה הזאת, ירושלים באמירויות. יורם היום. כהן, דברים יפים שוב. כן, מדהים. כתבה מדהימה, ושומרון היום הסכם שנרקם לרכישה של, של יצור, מוצרים מהשומרון, היום חתמו שם. מי שמדבר על, על הרשות, איזה רשות, איזה קשקשת. אומרים איתנו סכסוך, סכסוך פלסטיני. כן, ואת יודעת מה אני לוקח מכל הכתבה הזאת? לוקח הרבה, אבל אחד הדברים כן. שככה, נתנו להם חדר מיוחד לתפילת מנחה. מבינה? עם אמירויות. מדהים. לא, אבל באמת, אתה, שם, אתה מביא את ירושלים, את הלב של מדינת ישראל, לאמירויות, ומתקבלים שם בכבוד של מלאכים. עכשיו, שים לב, המרואיינת הזאת, רות לנדה לדעתי קוראים לה, היא אמרה דברים כל כך נכונים. תראה, השיח בישראל, במיוחד השיח התקשורתי, כל הזמן מנסים להסביר לנו כן ביבי, לא ביבי. לא, מרבית הציבור הישראלי לא חי בשיח של כן ביבי, לא ביבי. הוא חי על, על השיח של מה, מה, מה תהיה הפרנסה שלו, ובמה הוא יעבוד, ואיך הוא ייקח את הילדים בבוקר לבית הספר. וכשהיא אומרת, אנחנו פה מדברים על הכלכלה שלנו, ואיך אנחנו מבחינה אסטרטגית וכלכלית המדינה תתנהל, וכמה אנחנו מסייעים לכלכלה הישראלית, זו המהות, וזה מה שרוב הציבור הישראלי רוצה, ובמיוחד במגזר העסקי, לשם הם מכוונים. ומי שמתנתק מהפרדיגמה הזאת של כן ביבי, לא ביבי, מרוויח וזוכה בגדול. אנחנו לא מדמיינים אפילו כמה משלחות עסקיות יש עכשיו בדובאי. דובאי מפוצצת ישראלים, צריך להגיד. מלאה בישראלים. פשוט מדהים. דובאי מלאה בישראלים, באמת פשוט מדהים הנושא הזה. אנחנו רוצים לחזור לדובאי שמלאה בישראלים, וגם מלאה באנשים שלנו, באנשי ערוץ 20. הראל ושימלה שם. אהלן, תודה שחזרתם. ריקלין, אתה רוצה לשמוע מה שולחים אליי? ריקלין, שומע אותי? ריקלין, שולחים לי עכשיו ציוץ, אתה רוצה לשמוע? שומע, שומע. תשמע, כותב בחור, קוראים לו אביחי לנקסר. כותב ככה, סוף כל סוף ריקלין יכול לשדר בלי לפחד שירביצו לו, יקללו אותו וכו'. להיות עם חופשי ונאור בארצנו, כי בתל אביב אתה חוטף. נקודה מעניינת. וואו, האמת, קטע מדהים. פה באמת מכבדים אותנו ועוזרים לנו בתל אביב, האמת. יותר קשה, אבל אני לעולם לא יוציא דיבת העם שלנו. בסופו של דבר, תדעי הערה, עם הכל, אין כמו עם ישראל. נכון. בסופו של דבר, אראל סגל, אני רוצה לספר לצופים שלנו, תודה הערה שאת מסכימה איתי. אגב, שמעתי שאת טסה באופן ישיר. את לא צריכה מטוסים. אני מופתעת שטסת במטוס, האמת. אצלך זה שיגור ישיר. הצופים שלנו לא יודעים שאת ג'יני. לא נורא. בואו נספר לכם סיפור מעניין. ישבנו פה לארוחת ערב, ואת מי אנחנו בוקשים, אראל? רופא מאומן. עם ראיותיו השונות, ובנותיו. והוא מספר לנו שהוא רוצה לבוא לישראל. הוא יבוא בקיץ לישראל, ואנחנו נארח אותו, והיה מאוד נחמד, שיחה מלבבת, ומעניינת. תשמע, בוא, אנחנו מתחילים לסכם את השידור הזה. כמו מראה, אני מרגיש כמו פוליטיקאי, כשאתה מראיין אותי. אני אעיר לך אחרי זה כמה הערות לגבי הפוליטיקאי, ידיים בצד, כן, לא מאחורה גם, אני... חסר לך עניבה? כן. אבל אני רק כמו איש עסקים. תודה. בוא נסכם את השידור הזה, אראל. מה אתה לוקח מהביקור הזה עד כה? מחר אנחנו חוזרים למדינת ישראל האהובה שלנו. מה הנקודות שלך? הצופים שלא היו עדיין בדובאי. מה הטיפים שאתה נותן? מבחינת פוטנציאל, פוטנציאל אדיר. אבל אני חוזר ואומר, אני נשמע כמו תקליט שחוק. תנו למקום את הכבוד, תנו לו את הקצב שלו. תבינו, כמו שאתם רוצים שיכבדו אתכם ואת הדת שלכם ואת התרבות שלכם ואת הלאום שלכם, גם האנשים הללו. אנחנו מגיעים בעצם ממרחק כמעט של ממאדים לכדור הארץ. מבחינת המתח שהיה פה במהלך השנים, כל זאת. ולכן, צריך ממש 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 להקפיד על זה. אני בכוונה חוזר על זה. אני אומר, הורים יבואו עם הילדים שלהם וכולי. תקפידו על זה, כי בסופו של דבר זה יקבע איך ייראה מערכת היחסים הזאת בינינו לבינם. אז צריך להגיד, אין פה חוכמות, הכל מצלמות, אנשים פה לא פריירים, זה נראה שהם כאילו בליל של אנשים, זה לא. זה המקום הכי נקי במזרח התיכון, זה המקום אולי הכי מקפיד על קורונה במזרח, הרבה יותר מישראל, כאילו... באמת, by far, אתה לא יכול לעבור, אתה לא, אין הנחות, ואין רחמים. ותעיד הבדיקת קורונה שהוציאו לי, הכניסו לי את זה,
הוציאו לי את זה באוזן. הפעילו לו את המוח עם המקל, ובגלל זה הוא כל כך חד מאז, בזכות האלכוהול במוח. תראה, ולכן, תראה, יש פה פוטנציאל, מי שאנשי עסקים מבינים את זה, אבל גם כן, אל תהיו גרידים, אל תבוא, זה לא שיש פה פריירים שרק מחכים שתפשיטו אותם מהנכסים שלהם. תבואו בכבוד, תבואו מתוך הבנה שיש פה, אתה מבין מה אני אומר? ברור, אבל אם אתה מדבר על גרידיות, ראש הממשלה דיבר על כך, הוא רמז לשאלה שלך, שיכול להיות שאנחנו, הוא אמר, אני לא רוצה לדבר, אבל אם אני אגיד שאין, אני אשקר. אז בוא נהיה טיפה גרידי, מה היה הדבר שלנו? אתה יודע מה, אני לא רוצה להגיד את זה בכלל, אבל בוודאי שזה... השכנה שלנו פה? השכנה הגדולה ביותר, השכנה הגדולה ביותר, אני מניח, החזקה ביותר, המדינה העוצמתית ביותר באזור, ועם פוטנציאל... טסנו עליה וראינו 100 גוונים של מדבר. מדהים. אגב, מראה מדהים, כי זה דבר שלא ראיתי, מדבר באפור, בשחור, בוורוד. יפהפה, אבל... מה נאמר? יש פה, באמת, זה פוטנציאל אדיר, יש פה ברית ישראלית, ערבית שלא הייתה 2000 שנה מאז ימי אחאב. כלומר, שניצחו את מלכי אשור, שזה היה פרס של אז, משך 100 שנה החזיקה מעמד הברית הזאת בין בין העמים באזור המזרח תיכון, ובאמת הממשלה הזאת היא ברשות בנימין נתניהו, צריך לומר, צריך אפשר לתת לו את קרדיט, מביאה את הברית הזאת, ושוב, באמצעות, במהלך שהוא גם, הוא גם מהלך אויבו של אויבי, הוא ידידי, אבל גם אינטרסים כלכליים, אבל באמת מילה אחת, כבוד, פה זה משחק. לגמרי. אבל צריך לפחד קצת מביידן גם, שרוצה להביא שוב את השלום הישן, שטחים תמורת שלום. אני כבר שומע ידי פיגועים באוזניים, אני אומר לך, אני ממש פחד מזה. טוב, אתה לוקח אותי, אתה שאלת אותי על המקום הזה, המקום הזה פה, אגב, גם פה, כדאי להיות זהירים. האם אני מסתכל על זה ברמה, אתה יודע, ברמה של מאבטח לשעבר, תהיו זהירים. אל תרוצו ברחוב, תדברו בעברית בצעקות, כי אתם לא יודעים מי יש פה, יש פה אוכלוסייה גם גדולה, 15%. ובוא נגיד את האמת, שאם איראן רוצה לעשות פיגוע, חס וחלילה... כן, בוא לא ניכנס לזה. לא ניכנס לזה. אבל אני רק אומר, זהירות, כבוד... הראל סגל, איך אתה חוזר לישראל? במטוס. חשבתי שאני שוחה? אין לי כוח. אני יכול כאילו קצת בגולף, אבל כאילו, אבל בסך הכל, איך אתה חוזר? כדור פורה. לא יכול לספר את זה. חברים, הראל סגל התותח, תודה רבה הראל. תודה רבה לכם, יערה ובועז, השידור עובר לכם. תודה רבה גם ליורם כהן וליוחאי. אנחנו צוות ערוץ 20, אומר לכם שלום ולהתראות מדובאי, המעתירה, ומשתפת פעולה יחד עם ישראל. להתראות. תודה, תודה, חברים יקרים. ערוץ 20 לווה את ההסכמים בבית הלבן, היינו שם, ועכשיו קוצרים את הפירות, מה שנקרא, את ההסכם בשטח. היה כזה שידור מדובאי איפשהו? אני לא ראיתי. לא. ערוץ 20. זה לא שלום. זה לא זה בכאילו. F-35. בוא נדבר על F-35. עזוב, בועז, לא דיברנו על F-35. זה הסיפור הגדול. כן. בוא נגיד ככה, ההסכמים שראש הממשלה בנימין נתניהו מביא לישראל הם במהירות של ה-F-35. החזון של פרס. כן, צריך לומר את הדברים האלה. זה באמת בדיחה, בדיחה, פשוט בדיחה. בדיחה לגמרי, ובואי נעבור רגע לעדכון חשוב, עליל קצת מה שקורה עם הנושא של הקורונה, סגר ועוד דברים נוספים. אז הקבינט החליט על שורת הצעדים הבאים במסגרת התגברות התחלואה של נגיף הקורונה. החל מיום רביעי הקרוב, מהתשיעי לחודש, יוטל סגר לילי. בזמן הסגר הלילי תאסר פעילות מסחר ויוטלו הגבלות על תנועה בין האזורים. אני אקצר את שאר הדברים, כי בסופו של דבר מדובר על כמו שהיה הסגר בסיאו של הגל השני בחודש אוקטובר. זה ככל הנראה מה שמסתמן שיהיה בשעות הלילה. מאיזה שעה אנחנו עדיין לא יודעים, עד איזה שעה גם אנחנו עדיין לא יודעים. להבנתי יהיה דיון המשך למחרת. יתרה מכך, כפר קנה וסכנין הוכרזו כאזורים מוגבלים למשך 5 ימים. החל ממחר בשעה 7 בערב יוטל עליהם סגר כללי. תודה, הלל ביטון רוזן, יערה זרת, תודה רבה. ניפגש גם בהסכם הבא כאן, בעוד תוכנית מיוחדת. אולי עוד שבוע. השידור המיוחד שלנו מדובאי, עם הצוות של ערוץ 20, בהחלט שידור מרגש, שהוא חלק מאולי מעוד שידורים כאלה שיהיו בקרוב. בעזרת השם. הסכמים נוספים, כפי שאמרנו, ששמענו את ראש הממשלה בנימין נתניהו. מיד אחרינו גיל ססובר, 10:30, עדן הראל. המשך צפייה מענק, הרגיל בערוץ 20. תודה טוב. السلام عليكم